אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. ביום חמישי הקרוב ימריא ראש הממשלה נתניהו יחד עם רעייתו והפמליה לרומא. אבל מי יטיס אותו לשם? אחרי סאגה בת יממה במהלכה אף טייס אלה לא התנדב לאחל הנוסעים גרציה ריברצ'י, הודיעה מנכלית החברה ברגע האחרון שהטיסה מאוישת ושהחברה לא מחרימה את ראש הממשלה. אבל אתם זוכרים את כנף ציון? המטוס שישראל קנתה והכשירה במיליונים עבור הנשיא וראש הממשלה? למה בעצם הוא עדיין לא בשימוש? אני שי שנרב, וזאת הכותרת. ביום ראשון נשלחה הודעה בקבוצת הוואטסאפ של טייסי בוינג 777 של אלאל. ממש כמו בקשר של תחנת מוניות. נכנסה טיסה של ראש הממשלה לאיטליה ביום חמישי. מי פנוי לקחת אותה? במשך שעות איש לא התנדב. אבל האמת היא שמדובר במאגר די מצומצם של טייסים מלכתחילה. למה? הנה דניאל סלמה, כתב התעופה של וויינט. העניין הוא שבחלק מטיסות ראש הממשלה, במכרז שמגיע לחברות התעופה, יש סעיף שקצת מגביל אותם. הסעיף הזה דורש שבמטוס שיפעיל את הטיסה, יהיו מושבי ביזנס עם האפשרות לכוונן אותם בצורת מיטה. כלומר, מושב שנשען עד הסוף, 180 מעלות והוא פלט. אני פותח סוגריים רגע, דניאל. התנאי הזה היה קיים גם בתקופת בנט ולפיד כראשי ממשלה? בעיקרון, מי שמזמין את הטיסה יכול לשים איזה תנאי שהוא רוצה, אתה יודע, זה שלא בסוף. בטיסה הנוכחית לרומא הייתה הבקשה הזו, ולכן זה הגביל את אלעל מאוד. למעשה יש רק שני מטוסים בצי של אלעל, ה-787 וה-777, שיש בהם את המיטה המתכוונלת. עכשיו, כדי לסבך את העניינים עוד יותר, הייתה גם דרישה ספציפית למטוס הבוינג 777, שהוא אומנם ישן יותר, נשן הרבה יותר מה-787, אבל הוא מטוס מאוד גדול ומרווח, יש בו אפשרות לשים חוצץ כמעט מלא בין כל מושבי הביזנס לבין שאר המטוס, ולמעשה לבצע מין נתק בין ראש הממשלה והסביבה הקרובה שלו לבין מי שמתלווה אליהם לנסיעה. זה כמובן נותן גם מקסימום נוחיות ופרטיות. עכשיו, זה שם את אלעל בסיטואציה בעייתית, כי ה-777 זה צי שהוא חצי ממנו מושבת באלעל, כל הצי היה משובט בזמן הקורונה, ורק לאחרונה התחילו להחזיר אותם. לכן גם אין להם הרבה טייסים שרים להטיס אותו, גם בלי קשר לראש הממשלה, גם אם אלעל היו רוצים להעלות את כל המטוסים לאוויר, אין להם בעיה, אין להם מספיק טייסים. והם כנראה לא ממש שיתפו פעולה עם ההצעה להטיס את ראש הממשלה, ולכן נוצר מצב שפשוט אין איוש לטיסה, עד שמנכ"לית החברה הודיעה שהצליחו להתגבר על הקשיים, ואישרו את הטיסה. וזה קורה רק אחרי שמשרד ראש הממשלה פותח מכרז גם לחברות התעופה הישראליות האחרות, כלומר, הוא לחץ על אלעל, אז מה, כפו על אחד הטייסים, אדוני, קח את הטיסה הזאת? כן, משרד ראש הממשלה הוציא הודעה בערב, שבכוונתם לפתוח את המכרז לארקיע וישראל, אבל עכשיו צריך להבין שבמידה ואכן היה יוצא לישראל וארקיע, זה אומר שהדרישה של משרד ראש הממשלה למושבים מתכווננים צריכה להיות מבוטלת, כי אין בישראל ואין בארקיע אף מטוס שיש בו מושב מתכוונן לכדי מיטה. שאלתי אותם, אם פנו אליכם? הם אמרנו שלא, עד הערב אף אחד לא פנה אליהם, להכין טיסה לראש הממשלה, למרות שיש להם ניסיון בהטסת נשיא המדינה, שרים וח"כים. מה שעשו באלעל כדי לאייש את הטיסה בכל זאת, הם לא כפו על אף אחד, פשוט אישו מחדש את הטיסות של ה-777 בטייסים אחרים. גם צריך להבין שיש כאן עניין לחצני מאוד גדול וחשוב עבור אלעל. הם לא רוצים להצטער בתור החברה שסירבה להטיס את ראש הממשלה, כי הם מנסים מאוד לשמור על עצמם מחוץ לשיח הפוליטי, מחוץ לכל מה שקורה כרגע במדינה. אז זה בקצרה מה שקרה השבוע, אבל עולה כאן שאלה אחרת. למה טייסי אלעל צריכים להתעסק עם נתניהו? או למה נתניהו צריך להתעסק עם טייסי אלעל? כשיש לו מטוס מוכן, המטוס של לפיד קרקיה. איפה נמצא כנף ציון? מבחינה טכנית המטוס אמנם מוכן וקיבל את כל הרשימים הנדרשים, אבל עדיין יש עכשיו תהליך של הכשרת הצוותים שאמורים להפעיל את המטוס. צריך לזכור שבסופו של דבר המטוס כנף ציון זה מטוס אזרחי, אמנם בוינג 767 שתכף נתעמק בו, הוא יושב בבסיס נבטים ויופעל על ידי צוותים של חיל האוויר הישראלי ולא על ידי טייסים אזרחיים. עכשיו, הבוינג 767 זה מטוס שהוא כבר ישן, אפילו מאוד, הוא לא פעיל באף חברת תעופה ישראלית, ולכן אין בישראל טייסים שמוכשרים להפעיל אותו, מה שעלה את הצורך להכשיר במיוחד טייסים וצוותים, לא רק טייסים, תחזוקה, דיילים, גם עדיין צריך דיילים שם,
וכמובן צוות האוויר שהטיס אותו, כדי שיוכלו להפעיל אותו. ולכן כרגע המטוס עדיין לא מוכן לשימוש. אנחנו יודעים שלשכת ראש הממשלה הנחיתה ממש לפני חודש או חודשיים להתחיל בעצם כל ההכנות שנדרשות, כדי שהמטוס יהיה מוכן לפעולה בהקדם האפשרי. עם זאת, זה תהליך שיקח כמה שבועות, ולכן הטיסה הקרובה לרומא וזו שאחריה לברלין, וכנראה גם אחרות, אם יהיו בטווח הזמן הקרוב, עדיין יבוצעו במטוסים חכורים מאל על או חברות אחרות. ומי אמור להטיס את המטוס הזה? טייסי חיל האוויר, בסדיר ומינויים. התהליך הזה עובד כרגע בתהליך ההכשרות של הטייסים. אנחנו יודעים שמספר טייסים כבר יצאו לבצע טיסות אימונים וסימולטורים בארצות הברית על הדגם הספציפי, כדי שיוכלו להטיס אותו. כרגע זה עדיין תהליך שנמשך, הם עוד לא מוכנים לטיס אותו, אין להם עדיין את ההכשרות והרשנות שנדרשים. אין צפי כרגע, גם חשוב להבין, אף אחד יודע להגיד, לתת דדליין שבו מטוס יהיה מוכן וקשיר. הערכות יש שזה ייקח כמה שבועות. טוב, בוא נדבר על כנף ציון, על המטוס עצמו, מה יש בו? המטוס עצמו כמו בוינג 767, זה לא אומר לך הרבה, אז אני אסביר עליו שמדובר במטוס נורא נורא ישן. למעשה הטיסה האמיתית במרכאות המסחרית האחרונה שלו כמטוס נוסעים הייתה בשנת 2006 באוסטרליה. ואם מישהו נכנס היום פנימה לתוך המטוס, מה הוא רואה? אז יש לנו מטוס שהוא נורא ישן, אבל בהוויה שלו מאוד פרקטי. כלומר, אם אתה נכנס למטוס, אתה לא תראה שם מושבי אור מפוארים, ולא יודע, ואין לך הוויה של מטוס פרטי מפואר. כן, יש בו מקום, יש בו כ-100 מושבים שהם בנויים ממש כמו מחלקת תיירים רגילה, כמו שאתה ואני מכירים מטוסי נוסעים רגילים. יש בו חלק שמיועד לפמלת ראש הממשלה הקרובה, יש בו חדר שינה, יש בו מקלחת, יש בו גם חדר דיונים שבמידת הצורך במקרה חירום אפשר להפוך אותו יחסית במהירות לחדר ניתוחים וטיפולים רפואי שהוא די מאובזר. לכן נוצר מצב שיש לנו מטוס מאוד ישן, ששפכו עליו המון כסף כדי לשדרג אותו ולשבח אותו ולהכין אותו בעצם לעמוד במשימה. כמה זה המון כסף? התקציב שאושר עליה מטוס לחמש שנים כולל תפעול וכולל ההשבחה שעברה בתעשייה העברית הוא באזור ה-750 מיליון. שקל, לא דולר. הרבה יותר מהתקציב שיועד לו בהתחלה על ידי ועדת גולדברג. דוח מבקר המדינה מצא שורה של ליקויים בכל תהליך הרכש של המטוס הישן הזה. סחבת של 3 שנים, בין השאר בגלל עניינים ביזריים כמו שאלות של עיצוב פנים, גימור וגוונים. וגם כל מיני הוצאות מיותרות או מגוחכות, הגבהת התקרה ב-15 מיליון שקל, או איך שכחו לחשב את המע"מ וזה עלה כמעט 140 מיליון שקל נוספים. זאת הסיבה שכנף ציון הפך גם סמל לוויכוח פוליטי, וראש הממשלה הקודם העדיף להיפטר ממנו. הודעה קצרה ומיד נמשיך עם הכותרת. וויינט פלוס החדש עם הסיפורים הכי מעניינים ומיטב הכותבים. חודש ראשון ב5.90 בלבד. למצטרפים חדשים כפוף לתנאי השימוש. אני חושב שאת המטוס הזה צריך למכור. המטוס הזה הוא בעיני אנשים רבים, גם בעיניי סמל לכל מה שהיה מושחת ובזבזני בממשלה הקודמת. בנוסף לזה, זה יעלה יותר מכל חכירת מטוסים שהממשלה הזאת תעשה. דוח המבקר שיצא בדיוק לפני שנה גם הציג השוואה. כמה תעלה חכירת מטוסים מול שימוש בכנף ציון? הכותרות בתקשורת אז דיברו על כך שטיסה בכנף ציון יקרה פי 2. אבל מדובר, צריך לומר, בחישוב שכולל את המיליונים שכבר הושקעו. בהינתן המצב הקיים, טיסה במטוס ראש הממשלה תעלה לו רק כ-10% יותר בממוצע מטיסה חכורה. בקיצור, צריך פה אחד שיודע. מישהו כמו נרי ירקוני. אתה מציג אותי כמנהל רשות התעופה לשעבר, טייס, אלוף משנה במילואים. כמות ראשי המדינות בעולם שיש להם מטוס בסדר גודל הזה היא לא גדולה. היא מתחלקת לשניים. חלק אחד זה אותן מעצמות באמת שזקוקות לזה, בעניין הזה, בהקשר הזה אנחנו סוג של מעצמה, והחלק השני זה כל מיני שליטים מושחתים בכל מיני מקומות בעולם, שבמסגרת שחיתותם הם גם ארגנו לעצמם מטוס כזה, מבלי שיש לו צורך מבצעי. המטוס הזה הוא בעיקרו שייך לחלק הראשון, ובשוליים אולי גם לשני, אבל אסור שהשוליים יטעו אותנו. פרט נמק והסבר. מה שקרה זה שהתקציב בערך עלה פי 4 או פי 5. נשאלת השאלה למה הוא עלה פי 4 פי 5, בעיקר העלייה של התקציב היא נבעה מהתקנות
ביטחוניות ותקשורתיות שנעשו על המטוס הזה במדינת ישראל, על ידי גופים ישראליים, שהעלות שלהם הייתה מאוד מאוד גבוהה. חלק קטן מהדבר הזה נבע מ... אני קורא לזה המיטה והברזים מהזהב, בסדר? שזה היה חלק מהסיפור, שמבחינה כספית המשמעות שלו היא זניחה, ולראייתי בכלל המשמעות שלו זניחה. זאת אומרת, התקשורת והפוליטיקה נתפסה לעניין הזה של איזה מיטות שמו שם ואיזה ברזים שמו שם. לדעתי, זה ממש לא חשוב. זה בשוליים של השוליים, זה עיסוק בתפל, בסיפור הזה של מטוס ראש הממשלה. באמת אני אומר את זה. ולכן, אנחנו מוצאים את עצמנו בסופו של יום, ופה אנחנו נמצאים כרגע, עם מטוס שאין מחלוקת על הצורך המבצעי שלו, הבעיה היא שעלותו, כולל הטיפול השוטף שלו, הרבה הרבה יותר יקרים ממה שתוכנן. ועכשיו, השאלה, מה אנחנו עושים נכון לרגע זה? אנחנו לא יכולים לגלגל את הגלגל לאחור, אנחנו לא יכולים לפרק את מה שהותקן עליו ולהזדקות על הכסף, אנחנו לא יכולים למכור אותו במחיר של מה שהושקע בו, והוא קיים וצריך אותו. ועכשיו השאלה, להשתמש בו או לא להשתמש בו? כלומר, לשיטתו של נרי ירקוני, העלות הנוספת שווה לנו בגלל הפיצ'רים של כנף ציון, בדיוק כמו שאף אחד לא מציע להוזיל את שיירת הרכבים של ראש הממשלה. זה נכון. בשביל מה הוא צריך לנסוע מרצדס ממוגן שעולה 2 מיליון שקל? שיזכור קיה פיקנטו, ושיסע, זה גם יביא אותו. למה? למה אנחנו צריכים להוסיף כסף? אז זה נכון, יש ראשי ממשלה שנוסעים בקיה פיקנטו, יש. אנחנו לא שם, אנחנו לצערי לא שם. כנף ציון נולד כצורך מבצעי של מדינת ישראל, כמדינה בעלת יכולות מבצעיות צבאיות מאוד מאוד מסוימות, שלא זה המקום לפרטן, רק על פי פרסומים זרים, שזאת אחת המדינות היחידות בעולם, בוא נאמר, אין הרבה כאלה, שבהן ראש הממשלה או הנשיא במדינות אחרות, צריך להיות, לשלוט אונליין בכל מיני מערכות ביטחוניות כאלה ואחרות, 24/7, גם כשהוא באוויר, גם כשהוא בשמיים וכו' וכו'. בשביל זה נועד. ולכן הוגדר הצורך המבצעי. ישבה ועדה מאוד מכובדת, א-פוליטית לחלוטין אגב, שהחליטה על הצורך המבצעי, והיא נתנה לדבר תקציב. עד כאן, הכל בסדר, אין מחלוקת. עכשיו, מפה והלאה, זה מתחלק לשניים. מתחלק לצורך המבצעי, ומתחלק לתקצוב. הצורך המבצעי היה וקיים, ולא השתנה ממועד ההחלטה ועד לרגע זה. אני יוצא אותך רגע בשביל שאלה טכנית. כיום, כשראש הממשלה יטוס לרומא או לברלין בשבועות הקרובים, לא תהיה לו דרך לתקשר עם ירושלים? תהיה לו דרך בוודאי לתקשר עם ירושלים. תהיה לו דרך לתקשר עם כל העולם מהמטוס, כי בכל מטוס היום של אל על אפשר לתקשר בכל זמן. התקשורת היא לא תקשורת מוצפנת, בוא נגיד. היא תקשורת לא מספיק בטוחה. זה דבר אחד. דבר שני, מעבר לתקשורת, יש גם נושא של אמצעי הגנה שונים וכו' וכו'. הוגדרו צרכים מבצעיים למטוס של ראש הממשלה, והצורך המבצעי קיים, הוא לא השתנה בכלל. אז בא ראש הממשלה לשעבר יאיר לפיד, ואמר, יכול להיות שהעלות, כמו שאמרת, היא כבר שקועה, והשאלה היא מכאן ואילך. אבל יש גם עניין סמלי, וברגע שהמטוס הזה הפך בעיניי לסמל, יאיר גולן התבטא אפילו ביתר חריפות, הוא אמר, זה כבר לא מטוס, זה רק סמל לשחיתות גרנדיוזיות וחזירות, אני לא רוצה להשתמש בו, נקרקע אותו, נמכור אותו, הוא הציע. אלה אמירות פוליטיות, כי באמת המטוס הזה דווקא בו שחיתות, שהיא התלוותה לעוד הרבה דברים אחרים שקשורים גם לשחיתות, ולכן אמרו, זה סמל, אני בסמל הזה לא רוצה לדעת, אבל עכשיו אתה מראיין איש מקצוע, ואתה לא מראיין פוליטיקאי, ואני כאיש מקצוע בתעופה, וגם קצת בביטחון, אני חושב שנכון לרגע זה צריך להשתמש בו, ואני אתן דוגמה שכולנו נבין אותה. בוא נאמר שאתה בונה לעצמך בית, ואתה תקצבת, אתה אמרת, אני אבנה לעצמי בית במיליון שקל, ואתה תוך כדי הבנייה, מכל מיני סיבות כאלה ואחרות, צבעת אותו בכל מיני צבעים מוזרים, מוזהבים וזה וזה, והטקסטורה בסוף הוא עלה לך 3 מיליון שקל. אבל אם אתה תמכור אותו, אתה תמכור אותו במיליון שקל, כי זה משהו שווה, הוא לא שווה את הדברים המיוחדים ששמת עליו. ואני שאל אותך, תגיד, אז עכשיו אתה תמכור אותו במיליון שקל, או שתגור בו עם 3 מיליון שקל, עם מה שדחפת לו?
ותגיד, אני, ודאי שאני כבר אגור בו, אני כבר השקעתי את הכסף, אז מה אני מכור אותו? אותו דבר גם פה. ועדיין, עצם העובדה שטיסה ממוצעת בכנף ציון עולה יותר מטיסה חכורה, אפילו קצת, זה לא דבר שמטריד אותך? בוא נגיד שזה נכון, אני לא בטוח שזה נכון, ואפשר לטפל בזה, זאת אומרת, אפשר להוזיל את העלות השוטפת של המטוס הזה, כמו שבמקרים אחרים, העלות השוטפת של טיסה אחרת, אבל אני אתן לך דוגמה ממה שקורה ביום חמישי הקרוב. יום חמישי הקרוב, לפי מה שפורסם, ראש הממשלה הולך לטוס ברומא עם מטוס מסוג 777, שעלותו יותר יקרה מעלות של תנת ציון, כי ההשוואה הייתה למטוס 737, שהוא זה שצריך לטוס לרומא. כי ב-777 יש פסיליטיז כאלה ואחרים שנוגעים לישון, לא לישון, לא חשוב, לא ניכנס להצדקה של העניין, רק לסיפור עצמו. ולכן, השאלה למה אתה משווה, זה אני נוגע בחלק הראשון, האם ההשוואה היא נכונה בכלל. אבל בוא נגיד שאתה צודק. בוא נגיד שהעלות השוטפת עולה כפול מהמטוס הכי יקר של אל על, בסדר? ובוא נגיד עכשיו לצורך הדיון שבאותה טיסה ספציפית, יש כרגע מצב ביטחוני נתון מסוים, שראש הממשלה צריך להיות במטוס שהוא גם מוגן מפני פגיעות, והוא גם מבחינה תקשורתית מוצפן ובסטייט אוף די ארט מבחינה תקשורתית. נגיד שיש צורך כזה כרגע, בלי קשר למי זה ראש הממשלה בכלל. יש לזה מחיר? נרי ירקוני, תודה רבה. יום טוב. אז עד שחיל האוויר יכשיר את הצוותים לטיסות של מטוס בוינג 767 הישן והמשונה, שנקרא כנף ציון, ראש הממשלה ונשיא המדינה יאלצו להמשיך לטוס אל על. כבר לא חברה ממשלתית, אבל אתם יודעים, אחי בבית בעולם, חברה משפחתית, ומשפחה, כידוע, לא בוחרים. עד כאן הכותרת להפעם. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בוויינט רדיו, באפליקציה, בנייד, ברכב או איפה שאתם שומעים את הפודקאסטים שלכם. אם זה קורה באפל או ספוטיפיי, אתם מתבקשים בדחיפות גם לדרג אותנו. על הדרך, מומלץ מאוד להאזין לפרק שלנו, האינטרס המשותף של תומכי הרפורמה ומתנגדי המהפכה. תודה לדניאל סלאמה, כתבנו לענייני תעופה, לאורך הפודקאסטים רון טוביה, לצוות הכותרת שרון קידון ויואב רבינוביץ', תחקיר הפקה ועריכה אלי שמעוני וגיא סלם. אני שי שנרב, פורים שמח.